הוא לא צריך לחיות. לזמר הוא יוציא 40,000. מה קרה לך? אתה יודע מי זה? מי זה? מה יש לו קול של תרנגול? מה הוא עושה? צועק, מה הוא בא? יש זמרים באים לארבע עשירים, לוקחים 40,000-50,000, 80,000. וזה בטברנה הוא מביא אותם, זה בסוף, זה לחבר'ה. תגיד לי, שם הוא שופך. כשהוא מגיע לאיזה מצווה, הוא עושה בר מצווה לבן שלו. בר מצווה לבן שלו. מה זה עיקר הבר מצווה? בר מצווה. זה התפילין, זה עלייה לתורה, זה הילד ילמד, זה הילד יקרא בתורה. איפה אתה עושה את הבר מצווה? אני ב... ראיה, מאיה, מממיה, קוקולידה, גני גנים, גני עדן, גני גיהנם. כמה על המנה? 700, 800, וכל המוסיף מוסיפים לו. וזה רק זה, רק המנה. איפה הצלמים? יש לו שם צלמים. עם כזה זרוע שעולה למעלה, מצלם את הגיהנום מלמעלה. יש כאלה מביאים רחפן מלמעלה, שיראו גם את הקרחת, למי שיש לו קרחת פה שיראו אותה. איך יראו את הקרחת? איך ידעו שיש לו קרחת? שימו אותו מהצד. כמה הוא שילם על כל זה? על הזמרים, ועל הזה, ועל הפה, ואטרקציות, זה מחלק לאנשים כל מיני דברים. רבותיי, בשביל השופוני הוא שופך. השופוני הזה לא ילך איתך לגן עדן, אני מבטיח לך. שהוא מגיע לקנות תפילין לבן שלו, החצוף הזה שהוציא על החתונה, בר מצווה של הבן שלו, 200, 300, 400 אלף שקל. כמה עולה תפילין? תשמע, אדונים, זה תפילין מהודרות, 2,500 שקל. מה? 2,500 שקל? אתם יודעים למה הוא אומר את זה? כי הוא מזלזל במצוות. לא ראיתי אחד שיגיד ככה לצלם. מה? 20 אלף? לא ראיתי אחד. 20? סגור. מי ראה בפעם האחרונה שהצביע מהחתונה שלו את התמונות של החתונה, שירים את האצבע שלו. אני אשבור לו אותה. תרים את האצבע שלך, נראה אותך. מי? מי ראה את הוידאו של החתונה? תרים את האצבע שלך. יש כאלה זקנים, מתו, לא ראו את זה בחיים שלהם, שילמו על זה 30 אלף. תגיד לי, חתיכת מטומטם. אתה לא תראה את זה בחיים שלך. ואם פעם פותחים, איזה יפה הייתי פעם. ראית, סגרת לתראות, מתי תראה את זה עוד פעם? מי יודע? אולי בעולם הבא. רבותיי, הוא מגיע לתפילין, הוא מתווכח. לא, תן לי משהו יותר זול. יש ב-1500, אבל אתה יודע, זה תפילין קשרות. משהו יותר זול. רבותיי, תדעו לכם, הרב עובדיה עליו ושלום בזמנו אמר, בזמנו עוד, תפילין ב-1000 שקל זה תפילין פסולות, אל תקנה. וזה פשוט, אין דבר כזה תפילין ב-1000 שקל, תשכחו מזה. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, שאם תפילין זה היה מצרך חילוני, הוא היה עולה איזה 20,000. אתם יודעים שרק להכין את הבתים של התפילין לוקח שנה? מישהו פה מודע לזה? הבתים של התפילין שנה לוקח להכין אותם, רק את הבתים, הבית של היד והבית של הראש, את העיבוד שלהם, שנה. מצרכי יודאיקה, שנה, זהו, לוקח שנה. הסופר צריך לשבת לכתוב. אני רוצה להסביר לכם איך כותבים תפילין, שאנשים יבינו. סופר כמה למד, אתם יודעים כמה סופר לומד בשביל להוציא תעודה של סופר? אתם יודעים כמה הלכות הוא לומד? אם אני אומר לכם את ההלכות שלהם, את ההלכות בשולחן ערוך, אתם בורחים הביתה. אתה אומר, עזוב אותי, לא רוצה להיות סופר, אני אספור כסף בבית. לא רוצה. אתם לא מבינים כמה הלכות. אתם יודעים כמה סבלנות צריך לשבת ולכתוב עם הקולמוס הזה, לטבול. עכשיו, יש בזה הלכות נוראות. צריך לכתוב, להגיד, הרי אני כותב תפילין אלו לשם קדושתן. אם לא אמר, זה פסול. כתב את כל התפילין, שכח להגיד, הלך. כתב שם השם אחד. פעם אחת, ולא אמר, הרי אני כותב את השם. כל שם שהוא אומר, צריך לקדש אותו. הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. לא אמר, אין תיקון, אין דבר כזה למחוק. קפל את הכל, שים בגניזה, תגיד, ברוך השם, כפרת עוונות, ותכתוב מההתחלה. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? עכשיו, כתב את התפילין, מי שפעם ראה, תפילין של יד, זה ארבע פרשיות על גלגל אחד, על רצועה אחת, על קלף אחד. בבית של הראש, זה מחולק לארבע בתים, שבכל בית יש לי שמה והיה עם שמוע, קדש והיה כביחה, ופה זה באחד. רבותיי, תראו לעצמכם, אני כותב ארבע פרשיות, זה להוציא את העיניים, זה שעות. הגעתי לסוף, פתאום אני רואה פה טעיתי שחיסרתי עוד אחת. מה הדין? חיסרתי עוד אחת במילה ואהבת. כתבתי ואהבת ואהבת. אתם יודעים מה הדין? קפל את התפילין, תגיד יפה שלום, שימו אותם בגניזה, תחיל לכתוב מההתחלה. למה? תתקן עכשיו, מה הבעיה? מה זה, שם השם? אין בעיה למחוק. זה לא כסדרן. כתוב והיו בהווייתן, לפי הסדר. ואם נמצא שכתבת את האות שאחריה, לפני זאת, פסול. אין לזה דיבורים, אין לי מי לדבר, אין כלום. עכשיו, אם הסופר הוא לא ירא שמיים, אף אחד לא רואה. אתה לא תדע בחיים שלך שהתפילין שלך פסולות. בשביל זה קונים תפילין רק מירי שמיים. לא קונים מחנות, שכן שאומרים, קניתי תפילין שבחנות שמה.
בחנות? מה, אתה קונה חלב? גבינה? מה זה חנות? תפילין קונים אצל רב, תלמיד חכם שמכיר מי זה כתב, מה כתב, ירא שמיים, לא ירא שמיים, אכפת לו, לא אכפת לו, מה זה, מה זה, מה זה? מה זה? רבותיי, אתם יודעים כמה תפילין זה מצרך קשה לעשות אותו? ואנשים באים ואומרים, למה זה כזה יקר? זה יקר? אתה לא מבין כמה זה זול. אתה לא מבין כמה זה זול. יש יהודים שלהם שלוש זוגות תפילין. רש"י, הוא קנה ב3,500 שקל. רבנו תם, הוא קנה ב3,500 שקל. שימושה רבה, מי שלא יודע מה זה, זה תפילין הגדול שמניחים בצהריים, דעת רבנו הארי, ענקיות, אצבעיים על אצבעיים, בירום אצבעיים. זה כזה דבר. הוא קנה בעוד, יש לו תפילין, רק תפילין באיזה 10,000-12,000 שקל. הולך לקנות את רוג בסוכות, שם עליו משקיב עליו 500 שקל. יש אנשים, כמה? מה, נקנה לימון בחנות ירקות? מכירים את האבלים האלה? אתה פעם הסתכלת מה זה מטע של אתרוגים? אתה מבין מהחיים שלך מה זה לגדל אתרוג? אתה יודע כמה הוא קשה לגידול? אתה יודע מה זה להוציא אתרוג אחד נקי? אתה יודע כמה עולה לבן אדם הזה כל הדישונים והאגרונומים מה אתה בלבל את המוח? אבל אם אתרוג היה מצרך חילוני, היה עולה הרבה יותר. שתבינו את זה. אנשים מנסים להכניס לכם בטלוויזיה בלבולי מוח, חרדים, חרדים. הלו, הלו, מה שחרדים עושים אף אחד לא עושה, תכניס לראש שלך.